אחד בזום. אנחנו משתדלות לא להתרגל לזה שזה בזום, ולחכות שנוכל לשבת עוד הפעם סביב שולחן כולנו ביחד. אנחנו בשיעור יהדות והורות לפרשת שמות, ולשיעור הזה קראתי, תגידי, איך קוראים לך? והשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יצחק בן עובדיה הכהן, רוח השם תניחו בגן עדן, ובאהבה גדולה לכרמית שיושבת עכשיו שבעה בארץ עם המשפחה. אז אנחנו בפרשה הראשונה של חומש שמות, שקרוי על שם הפרשה הראשונה, פרשת שמות, והפרשה שלנו בעצם מתחילה הגלות הראשונה של עם ישראל, גלות מצרים. משפחה אחת בת 70 נפשות יורדת למצרים, כתוב, כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה, יוצאי ירחו מלבד נשי בני יעקב, כל נפש 66, ובני יוסף אשר יולדו במצרים נפש 2, כל הנפש לבית יעקב הבאה מצרימה, 70. 70 אנשים מתחילים, והם הגרעין של עם ישראל, מזה כולנו יצאנו. ובעוד 210 שנה של שיעבוד וסבל, יצאו משם ממצרים 600 אלף איש. יצאו לכיוון המסע להר סיני, ויסעו בני ישראל מרמסס סוכותה, כ-600 אלף רגלי הגברים לבד מטף, לא כולל נשים וגברים. כל זה לקבל את התורה במעמד הר סיני ולהפוך להיות עם ישראל. אנחנו מתחילים עכשיו את המסע. ופרשת שמות עמוסה במלא מאורעות, יש מלך חדש, גזרות חדשות, משה רבנו נולד, משה רבנו בבית פרעה, משה רבנו בגלות, הנה אבא שלנו נכנסת, משה רבנו בגלות מדיין, זעקת בני ישראל עולה לשמיים, מעמד הסנה, האותות של ההוכחה שקדוש ברוך הוא נותן למשה, משה יוצא לשליחות, המפגש הראשון של עם פרעה, עם התוצאות הקשות שלו, והפרשה מסתיימת עם ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה, אתה תראה אשר יעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. בזה מסתיימת הפרשה. אז בפרשת שמות אנחנו פוגשים באמת בפעם הראשונה את משה רבנו, עליו השלום, מי שילווה אותנו מעכשיו עד סוף התורה, עד סוף חומש דברים. ובדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא שלח את יוסף למצרים, הרבה לפני שהיה רעב בארץ, כהכנה להכין את הקרקע עבור משפחת יעקב אבינו, גם עכשיו כהכנה לשיעבוד ולצרות שעומדות ליפול על עם ישראל, נולד המושיע של עם ישראל, משה רבנו. כשויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, והנה הקדוש ברוך הוא דואג לישועה כבר מעכשיו, משה רבנו, המושיע שלנו, נולד, מגיע לעולם. אחרי שלמדנו על אבות שלנו בחומש בראשית, וקיבלנו מהם את הצידה לדרך הארוכה של הגלויות, אנחנו מתחילים עכשיו את הגלות שלנו במצרים, ובאמת בחומש שמות זה פעם ראשונה שעם ישראל נקרא עם. עד עכשיו עם ישראל לא נקרא עם. הרב חנן פורט כותב בהקדמה לספר שלו מעט מן האור, שהמעבר מבראשית לשמות הוא מעבר מספרם של יחידים לספרה של אומה. מה זאת אומרת? ספר בראשית זה כל תקופת האבות עם כל הגודל שלהם והענקיות שלהם והצדיקים שהם היו, הם ההכנה וההכשרה בעצם לזה שעכשיו האומה שלנו מופיעה. ספר בראשית הונחו היסודות, ועכשיו מגיע הגוי הגדול שעליו התבשר אברהם אבינו עוד בראשית דרכו. אז בספר בראשית בעצם מתגשמת התכלית בפועל ממש. ממש עכשיו נולד עם ישראל, הפכנו ממשפחה, משבטים לעם. בהשאלה אפשר אולי לומר שבספר בראשית נזרע הזרע, ועכשיו בחומש שמות מתחיל להתפתח ולצמוח העם שלנו. ומעניין הוא שדווקא פרעה הרשע הוא זה שקורא לנו עם. הוא זה שהראשון שמכתיר אותנו בשם הזה עם. כתוב, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו.
הוא הראשון שמתייחס אלינו כעם. עד עכשיו היינו משפחת יעקב, היינו 12 שבטים, ופתאום אנחנו, כשאנחנו בגלות, כשאנחנו יש מסביבנו כל כך הרבה גויים, פתאום אנחנו מתאחדים ונהיים לעם. אנחנו כולנו מכירים את זה, זה קורה לנו המון גם היום, שכשיש צרות אנחנו פתאום מתאחדים ונהיים לעם. אז ממש עכשיו אנחנו מתחילים לראות עם תחילת החומש של שמות את ההבטחה שניתנה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. עכשיו ההבטחה הזאת מתחילה להתממש. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדון ועינו אותם 400 שנה, ודור רביעי ישובו הנה. הנה זה מתחיל. אבל היום אני רוצה להתמקד בשמות, בשמות. ממש ככה, פשוט בשמות. יש החומה שלם נושא את השם הזה, שמות, ופרשה שלמה שמות, וכל הפרשה הזאת מלאה בשמות, מלא מלא שמות. אז מה יש בו בשם? מה הוא אומר? למה הוא חשוב לנו? האם את כל אחת מכם יכולה לחשוב לתאר את עצמה בעשר מילים? במאה מילים? כמה מילים צריך בשביל לתאר בן אדם? כמה שמות צריך לתת בשביל שהבן אדם יהיה שלם? האם את יכולה לתאר מישהו אחר בעשר מילים? כמה מילים צריך בשביל לתאר מישהו אחר? האם את משתמשת בשם שלך בינך לבין עצמך? האם את קוראת לעצמך בשם כשאת עם עצמך במחשבות של עצמך? או האם השם הזה נועד רק כדי לתקשר עם מישהו אחר? האם השם שלך בעצם נועד לאחרים? איפה בדיוק עומד השם? מה השם? איפה הוא נמצא? אז בואו ננסה לצאת למסע, ואני מקווה שאנחנו נצליח לענות על השאלות האלה. אז הפרשה מתחילה עם 70, כמו שנאמר, 70 שמות של כל בני משפחת יעקב שירדו למצרים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. כל השמות מוזכרים. רש"י מפרש, ואלה שמות בני ישראל, אף על פי שמנען בחייהם בשמותם, חזר ומנען אחר מיתתם, אני תכף אסביר, להודיע חיבתן שנמשלו ככוכבים, שמוציאן במספר ומכניסם במספר ובשמותם, שנאמר, המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא. מה רש"י בא ואומר לנו? הוא אומר, זה הרי בסוף, בראשית, כבר הזכירו את השמות של כל מי שירד למצרים. אז למה עכשיו עוד הפעם השמות האלה מוזכרים לנו? ומסביר לנו רש"י שהסיבה שהשמות האלה מוזכרים שוב, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא מחבב את עם ישראל. וכשאתה מחבב מישהו, אתה קורא לו בשם. אתה מונה אותו, אתה קורא אותו בשם. אתה מתייחס אליו. אתה לא מתחיל סתם לדבר, אלא אתה אומר, סמדר, את מוכנה לעשות זה וזה, משה, אתה מוכן לבוא לכאן רגע, אסתר, את יכולה רגע לעזור לי. פונים לבן אדם בשם, מונים אותו, סופרים אותו כשקוראים לו בשם. ההתייחסות הזאת של בן אדם לבן אדם עם השם שלו נותנת לו מקום ומשמעות. כמו, למה רש"י משווה את זה? כמו לכוכבים. כמו הכוכבים שברקיע, הכוכבים שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, שהם ירבו ככוכבים אשר בשמיים, הזרע של אברהם, והוא אומר, כמו שכתוב, המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא. זה כמו מפקד שמבקש מהצבא שלו להתפקד. כל אחד צריך להתפקד, להגיד שהוא נמצא. יש כאן עניין של התייחסות מאוד אישית לכל אחד ואחד לתת לו את המקום שלו. ובעצם בא ואומר לנו כאן רש"י, אתם צריכים להבין, זה לא רק בני ישראל שמונים אותם ככוכבים, בני יעקב שמונים אותם ככוכבים, אלא כל אחד ואחד מכם, אלה שנמצאים כאן היום, בני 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 יעקב ובנות יעקב, גם אתם כוכבים, גם אתם כוכבות, גם אתם נמצאים שם בשביל להאיר למישהו את הדרך, בלי לעשות כלום, רק בעצם הנוכחות שלכם, אתם אור מאוד מאוד גדול. כן? אם אנחנו נראים מבחינת מראה למישהו אחר, אז אנחנו כבר שם בשבילו, וכבר שם לעזור לו, וכבר שם להיות בשבילו. עצם הנוכחות, עצם המראה, עצם האור הזה שאנחנו נותנים.
שאנחנו הולכים, נותנים מקום למישהו אחר להתמודד עם מה שהוא צריך, אבל נמצאים שם מהצד בנוכחות שלנו, כמו הכוכבים שנמצאים בשמיים רק בעצם נוכחותם, הם לא יורדים עד למטה, עצם הנוכחות מהירה, עצם הנוכחות עוזרת, עצם הנוכחות מאפשרת לבן אדם השני לגדול, להתחזק, להתחבר, להתגבר, לפתח את הכוחות שלו עצמו. לפעמים זה יותר קשה להיות כוכב ולעמוד מהצד ולא להתערב, אבל לפעמים זה בדיוק מה שנחוץ, במיוחד כשאנחנו מדברים על הורות, שלפעמים באמת צריך לעמוד מהצד ולאפשר לדברים לקרות, למרות שכל כך היינו רוצים לרדת מן השמיים ולעזור, כמו חנה לב וסימנת השבת, שירדו והעירו לה. אז איפה תמון בעצם האור המנצנץ הזה של הכוכבים, של השבטים, שלך, של כל אחת ואחת, בתוך השמות שלהם? האור הזה נמצא עמוק בפנים, בתוך השמות שלהם. הרב זמיר כהן כותב שבתוך האותיות של שפת הקודש נמצאים תכנים שהם גנוזים, שהם שלבים של השורשים הרוחניים של כל כוחות הטבע. כל כוחות הטבע, כל היקום, אנחנו כבר למדנו על זה, נברא ומורכב מאותיות. בעשרה מאמרות נברא העולם. הקדוש ברוך הוא אמר ויהי ויהי. משם זה הכל התחיל. אז היקום, גם הרוחני וגם הגשמי, על כל הפרטים שבו, מסודר ומאורגן ומורכב מהמהות והכוח שכל אות ואות מייצגת, כולל השמות שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו. בגלל זה אומר הרב זמיר כהן, מזמורי התהילים מסודרים לפי סדר האותיות, קוראים לזה אקרוסטיכון, הסדר האותיות א', ב', ג', ד', יש מזמורים בתהילים שמסודרים ממש בתוך הפרק עצמו לפי א', ב', כמו מזמור קי"ט שיש בו את כל אותיות א', ב', כל אות יש לה שמונה פסוקים לפי סדר האותיות, כי יש בזה כוח רוחני מיוחד לאותיות עצמן. זאת אומרת, האור שתמון בתוך השמות תמון בעצם בתוך האותיות, וההרכב של האותיות שמהווה כל שם נותן לכל אחד שנושא את השם את הכוח המסוים המאוד ספציפי שתמון בתוך האותיות האלה. לא סתם אנחנו נוהגים לקרוא לתינוקות על שם אנשים, אנחנו נותנים להם שמות על שם אנשים, נותנים להם שמות על שמות האבות, על שמות האימהות, על שמות סבים וסבתות, על שמות של דודים, על שם מישהו. למה אנחנו נותנים על שם מישהו? כי המישהו הזה היה מאוד משמעותי בחיים שלנו, את המישהו הזה מאוד אהבנו, המישהו הזה היה מאוד חשוב לנו, ולכן אנחנו רוצים את השם שלו לתת לתינוק החדש הזה, שהתינוק הזה, שהנשמה החדשה הזאת, תקבל את הכוחות של מי שהיה לו את השם הזה קודם לכן. בערך לשון הקודש, באנציקלופדיה למחשבה יהודית, כתוב בשם הרב יהודה, יוסף יהודה לייב בלוך, בעל השיעורי דת, הוא כותב ככה: לפי האמת טעם הדבר הוא כי שורש הלשון הוא משורש עליון מאוד. השורש של השפה מגיע משורש עליון מאוד, שכל המילים המורות על כל עניין ופעולה, כל מילה ומילה, כל פועל, כל שם עצם, הרי הם לפי מקורם העליון של הדברים בשורשם האמיתי למעלה. זאת אומרת, יש עולם רוחני למעלה, שממנו באמצעות האותיות האלה, שהשתלשלו דרך ארבעת העולמות, הביאה, כן, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שהגיע לעולם שלנו, באמצעות זה השורש נמצא שם למעלה ומתגלגל דרך האותיות, באמצעות האותיות עד לכאן לעולם למטה. אז אמנם בעולם למטה יש לי פה כוס, אבל השורש של הכוס הזו נמצא אי שם בעולמות הרוחניים בצורה רוחנית לגמרי. הוא פה בעולם הזה מתגשם ככה, אבל הוא נמצא שם למעלה בעולמות הרוחניים בצורה רוחנית. והוא אומר, הרי כל הדברים לפי המקורם העליון של הדברים בשורש האמיתי למעלה, ובאמת גם האותיות שמהן מצטרפת כל מילה, כל עניין מציאותן ותמונתן היא השתלשלות מאורות עליונים. זאת אומרת, האורות העליונים זה הנוכחות של הקדוש ברוך הוא.
הקדוש ברוך הוא שמשתמש בדיבור כדי ליצור את העולם, כדי לברוא את העולם, כדי להחזיק את העולם. אנחנו אומרים המחודש בטובו בכל יום מעשה בראשית, מכיוון שכל הזמן הוא אומר ובורא. אז העניין של המציאות הוא דרך האותיות ודרך השתלשלות מאורות עליונים. כי כף בית האותיות, 22 האותיות, השורש שלהן הוא למעלה, כמו שאמרנו, בעולמות העליונים, בקודש. ותמונת האות שאנחנו רואים בעיניים שלנו, זה התמונה שמתגלמת דרך, בעצם הצורה הרוחנית של האות, כשהיא מגיעה לעולם שלנו, היא נראית כמו שהיא נראית. אבל המקור שלה נמצא אי שם בעולמות הרוחנים, לא באותה צורה. אני לא יודעת אם אני ברורה, ואם נצטרך לדבר על זה אחרת, נמשיך לדבר על זה אחר כך, אבל הרעיון באופן כללי צריך להיות ברור. יש עולם רוחני מעלינו, ששם נמצא הקדוש ברוך הוא, שבאמצעות דיבור והאותיות הוא ברא את העולם, והדברים שאנחנו מתגשמים, הגשמיים שיש לנו פה, הם קרויים בשמות, ולכן המהות שלהם יש להם קשר לאותיות שמהם הם מורכבים. זה העניין של השם, על זה אנחנו מדברים עם השם. ואנחנו יודעים שאם יש את זה בכל דבר, אז בוודאי שיש את זה גם בתוך הילדים שלנו, ובוודאי שיש את זה גם בכל אחד ואחד מאיתנו. אותו אור עליון נמצא גם באמצעות האותיות בכל אחד ואחד מאיתנו. גם כשלא רואים עוד זה, וגם כשהילדים מעצבנים או הבעל מעצבן ומכעיס ופוגע ומישהו אחר מעצבן אותנו ומעליב ומכאיב, עדיין יש בתוך כל אחד מאיתנו, גם במקומות הלא נעימים האלה, את האור הזה. האור הזה קיים שם כל הזמן. אז אסור לנו אף פעם לשכוח מאיפה כל אחד מאיתנו מגיע, מאיפה כל אחד מאיתנו שואב את הכוחות הרוחניים שלו, ובאותו אופן גם לזכור שמי שנמצא מולנו שואב את הכוחות שלו בדיוק מאותו מקור. אנחנו כולנו יונקים מאותו מקור. אז רש"י מפרש, ואלה שמות בני ישראל, כמו שאמרנו, אף על פי שמנען בחייהם, בשמותם חזר ומנען אחר מיתתן להודיע חיבתן. הוא שוב מספר לנו, הוא שוב מזכיר את השמות, כדי להגיד לנו כמה הוא מחבב אותם, כמה הם חשובים, כמה הם משמעותיים, עצם זה שקוראים להם בשם. הרבי מלובביץ' מלמד אותנו שיש כל מיני דרכים שבהם הורים יכולים להפגין חיבה ואהבה לילדים שלנו. חיבוק, נשיקה, מתנה, מילים טובות. אבל הוא כותב, עם זאת, כל הדברים הללו לא מגיעות לחיבה המופגנת באמצעות קריאת שם הילד. מהכל, החיבה הכי גדולה, לפי הרבי מלובביץ', שהורה יכול להפגין כלפי הילד שלו, או כלפי הבני זוג שלו, או לא משנה מי זה יהיה, זה על ידי לקרוא לו בשם. לקרוא לו ממש בשם שלו. כי הוא אומר, כי בעוד שכל שאר הדברים פונים לכוחות השונים של הילד, לשכל שלו אם נותנים לו מחמאה, אל הלב שלו אם מחבקים אותו, או הגוף שלו אם מלטפים אותו, השם של הבן אדם, השם של הילד, פונה למהות, לעצם העניין, לעצם שלו, לעצמו. עצמותו קרי שמו של הילד. היא האמצעי יחידי שחוצה גבולות ומצבים בכל המצבים. מה שמוכיח כי היא פונה אל הילד, השם, כאילו הקריאה, פונה אל הילד, אל עצמו, אל הפנימיות של הנפש שלו. ומכיוון שבני ישראל מתחילים לשקוע בתוך העבודה הזרה של מצרים, הקדוש ברוך הוא רוצה לעודד אותם, הוא רוצה לבטא את האהבה שלו אליהם, ואיך הוא עושה את זה? על ידי זה שהוא נוגע בעצם נשמתם, הוא נוגע בעצם המהות שלהם, בכך שהוא חוזר שוב על השמות שלהם. והרבי מלובביץ' אומר, דבר זה מלמדנו שהאהבה של השם ליהודי איננה מוגבלת בתנאי כזה או אחר, אלא היא פונה אל עצמות נפשו ממש, אל עצם העניין ממש. כשאנחנו אומרים, זהו עצם העניין, זה העצמי, שבן אדם מדבר על העצמי או לעצמיות שלו, זה קשור לעצם העניין, זה המהות, זה התוך, זה הנקודה המאוד מאוד פנימית שיש אצל כל אחד ואחד. אז אנחנו צריכים ללמוד מזה שהאהבה שאנחנו מפגינים
בין אם זה לילדים שלנו או לבני הזוג שלנו ולפעמים אפילו לעצמנו, צריכה להיות בדיוק אהבה כזאת, אהבה שאינה תלויה בדבר, אהבה שפונה למהות, לעצם המהות של הבן אדם, לעצמיות שלו, למקום הנקי הזה שבו הוא באמת טהור ונקי וקשור עם האור האינסוף הזה שממנו הוא הגיע והשם שלו הגיע והעצמיות שלו מגיעה אליה. ועל זה אמרו חז"ל במסכת אבות, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. ושאינה תלויה בדבר, אינה בטולה, בטלה לעולם. מה זה אומר? אהבה שתלויה במשהו, אהבה שהיא על תנאי, ברגע שהתנאי איננו לא מתקיים, לא מתקיימת גם האהבה, אם האהבה תלויה באיזשהו תנאי. כן, אם אני... אני אוהבת את הילד שלי רק אם הוא מביא מאיות, אז אם הוא לא מביא מאיות אני לא אוהבת אותו, נגיד. או אני אוהבת את בעלי רק אם הוא מביא לי פרחים בשבת, אז אם הוא לא מביא לי פרחים בשבת אני לא אוהבת אותו. זה אהבה על תנאי. יש תנאים טיפשיים, אבל יש תנאים שאנחנו לא תמיד מודעים לנו. ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה בעולם, אינה בטלה לעולם. אם האהבה לא תלויה בשום דבר, היא לא על תנאי, היא לא מותנית בשום דבר, אלא היא נמצאת שם רק בגלל שהבן אדם הוא הבן אדם עצמו, אני אוהבת את הבן אדם כי זה הוא, לא קשור למה הוא עושה בשבילי או נותן לי או מה, קונה לי או מה שזה לא יהיה, אז אין שום תנאי לאהבה, אני אוהב אותו בכל מקרה, בין אם הוא מביא לי או לא מביא לי, נותן לי או לא נותן לי, קונה לי או לא קונה לי. אהבה לא צריכה להיות על תנאי, זה מה שאנחנו מבינים מזה. אבל חשוב לזכור שיותר חשוב מאהבה זאת דווקא החיבה. כי לאהוב אפשר מאוד מאוד מישהו, אבל לא לחבב אותו. אהבה אצלנו לפעמים היא קשורה גם לחלקים יותר בסיסיים, גשמיים שלנו, חייתיים שלנו, שיש לנו אהבה שזה צורך להגן ולשמור על דברים שהם שלנו, כמו הילדים שלנו, אבל זה לא בהכרח אומר שאנחנו מחבבים אותם, את האישיות שלהם, את האופי שלהם, את ההתנהגות שלהם, ועל מה שצריך באמת לעבוד, זה על העניין של החיבה. כי הילדים מרגישים את החיבה שלנו אליהם, הם מרגישים אם יש שם אמת, אם אנחנו באמת מחבבים אותם, את מי שהם, את העצמיות שלהם, את המהות שלהם. אז לאהוב באיזשהו אופן זה אפילו קל, כי אנחנו אוהבים, אנחנו נותנים, אנחנו עושים, אנחנו מגינים, אנחנו קונים, אנחנו שם בשבילם, אנחנו נותנים להם מלא אהבה. אבל מה עם לחבב? לחבב זה לא תמיד קל, כי יש ילדים שלא קל לנו לחבב אותם, לא בגלל שמשהו לא בסדר בהם, בגלל שלנו קשה, כי לפעמים אנחנו מאוד דומים אחד לשני ואנחנו מתחככים יותר מדי, או לפעמים, לא יודעת, כאילו... אין כימיה, זה פשוט קורה. אז צריכים לעבוד על זה חזק, כי הסיבה שהילד הזה, או החבר הזה, או הבן זוג הזה הגיע לחיים שלנו, זה מכיוון שיש לנו כאן איזושהי עבודה לעשות דווקא במקום הזה, ללמוד לחבב את מה שמאוד קשה לנו. כי זה אנחנו אלה שמשתקפים שם, שאם זה לא נעים לנו. וצריכים לעבוד את זה עם ילדים מאוד מאוד חזק, למה? מכיוון שילדים שלא מרגישים lovable לא ידעו אחר כך לתת את זה למישהו אחר. כי אנחנו לא יכולים לתת למישהו אחר משהו שאין לנו. אם לא קיבלנו את זה בילדות, אז אין לנו את זה. אפשר ללמוד את זה, אבל זה אף פעם לא אותו דבר כמו משהו שפשוט... תבוע בנו והופך להיות כל כך טבעי שאנחנו לא צריכים להתאמץ כדי שזה יצא לפועל, כדי שזה יבוא לידי ביטוי. אז בפירוש של הרב פנחס הלוי איש הורוביץ, זה הרב של החתם סופר, הוא כותב בהם, הוא מתכוון לשמות של בני ישראל שירדו למצרים, נכללים כל נשמות ישראל עד סוף כל הדורות. כמו שכתוב, לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמם. יש לנו, אנחנו אומרים את הפסוק הזה, כי מה שזה אומר לנו בפירוש, בתוך הפירוש, שהשמות
המשמעות של השמות, החשיבות של השמות, היא כל כך גדולה, מכיוון שכולנו, כל הנשמות שלנו, כבר היו קיימים בתוך השמות, אלא מבחינת האורות שמהם נמשכו מלמעלה, מהעולמות הרוחניים. זאת אומרת, כל הנשמות האלה, כשנגיע לפרשה, עוד מעט לפרשת יתרו, אנחנו נראה שכל הנשמות עומדות במעמד הר סיני, אלה שהיו ואלה שיהיו. אנחנו כבר למדנו את זה, ואנחנו נעבור על זה עוד הפעם. שם המשפחה שלנו, זה השייכות שלנו, של הילדים שלנו, מאיפה באנו, לאן הלכנו, למי אנחנו שייכים. כל העצים המשפחתיים האלה שעושים, הפרויקטים האלה, הם לא סתם. זה עוגן, זה תחושת שייכות, זה תחושה של ביטחון, זה תחושה למשהו שאנחנו שייכים, למשהו שהוא גדול יותר מאיתנו, ושמכיל אותנו, שאנחנו בטוחים ומוגנים בתוך הדבר הזה. אני רוצה לספר לכם, זה לא נכנס לתוך השיעור, אבל אני רוצה לספר לכם משהו מדהים שהיום ממש, ממש כמה דקות לפני השיעור, קיבלתי מחברה שלי, סיפרתי לכם עליה כבר, קוראים לה צילי שניידר, היא יושב ראש קשר יהודי בארץ ישראל, והיא חולה בקורונה, אבל היא כבר עברה את השלב הקשה, וברוך השם היא בסדר. אז היא כותבת לי, מרוב שיעמום קורוני, תראי מה מצאתי היום במכתבים למערכת של יתד. היא חרדית שגרה בירושלים, והיא מקבלת הביתה את העיתון יתד נאמן. והיא כל כך משועממת מהקורונה, זה היא קפיץ כזה שכל הזמן עסוק, והיא לא רגילה לשבת בבית. אז היא כל כך משועממת מהקורונה, שיושבת בבית, ולא סתם קוראת את העיתון, היא קוראת את המכתבים למערכת, כבר לא נשאר לה מה לקרוא בעיתון. אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את זה, אבל היא צילמה לי, זה הכתבה, אני אקריא לכם מה כתוב במכתב למערכת. פני אין רייך, שם. ממחנה ברגן בלזן, מי יודע סימן שאלה. במלחמת העולם השנייה גורשה משפחתנו מהולנד למחנה וסטרבורג ומשם למחנה ברגן בלזן. אימנו הייתה נערה ושמה פני אנרייך, שהייתה אוספת אותנו הילדים ועושה לנו פעילויות ומלמדת אותנו יהדות, אמונה, חגים וכו'. תדיר מתנגן בראשי שיר אמונה שהייתה שרה איתנו הילדים בניגון זכור דבר, זאת נחמתי, אין לי מושג את הניגון הזה, וכאן באה כמה שורות ביידיש שאני לא מבינה. עודה מאוד למי שיש בידו איזה מידע בעניין אם יוכל להודיעני. האם היא שרדה או מישהו ממשפחתה שרד, אין בזיכרוני שום פרט מזהה, מלבד פרט אחד שזכור לי. אחד זה השם שלה, תחשבו מה זה. 80 שנה, בן אדם זוכר את השם, כמעט 80 שנה, הוא זוכר שם. וזכור לי שהיא הייתה מספרת שאביה כשהיה מתפלל היה מעמיד על ידו את התמונה של הרב שלו, כנראה שהיה מתחזק על ידי זה. הוא שם כאן את השם שלו ואת המייל שלו ומבקש מידע. פני אנרייך זאת חמותה של צילי שניידר. האישה נפטרה לפני 43 שנה. ומה הוא זוכר ממנה הבן אדם הזה? את השיר שהייתה שרה לו במחנה ברגן בלזן כשהוא היה ילד. כמעט 80 שנה עברו. דרך אגב, התרגום של מה שהיה כתוב שם ביידיש זה משפטי השם אמת. זה השיר שהם שרו. אני כתבתי לה כתשובה, לכי תדעי, אולי כל הקורונה הזאת הגיעה אלייך כדי שישעמם לך עד כדי כך, שתקראי גם את המכתבים של יתד למערכת של יתד נאמן, ותגאלי את הכותב מהצורך שלו להודות לאישה שליטפה לו את הנשמה בתוך התופת של ברגן בלזן, שעד עכשיו, כמעט 80 שנה, יושב לו על הלב, מה רבו מעשיך השם? ואני שואלת, את עונה לכותב? אז היא אומרת לי, ברור. והיא ענתה לו, הוא היה בערך בן 8 או 9 והוא זכר את השם שלה. אתם קולטים מה זה שם של בן אדם? איזה רושם משאיר שם של בן אדם על ילד? כי היא שרה לו שיר והיא הייתה נקודת אור, היא הייתה כוכב שהאיר לו בתוך החושך של התופת הזה. זה פשוט unbelievable. היא כתבה לי
הוא זכה להקים משפחה לתפארת, בנים ובנות עוסקים בתורה ומצוות. חמותה, פני אנרייך, נשארה לבד בעולם כשהייתה בת 13. כשעברה לברגן בלזן כבר כל האחים והאחיות שלה נרצחו. היא שרדה יחידה בטרנספר של הילדים מהולנד לברגן בלזן. ומה עושה הילדה בת 13 שכל המשפחה שלה היא איבדה אותה? היא מחזקת ילדים אחרים. את האור שלה היא העירה הלאה. ומה הבן אדם זוכר? את השם שלה. את השם שלה. 80 שנה הוא זוכר, פני אנרייך. ודווקא עכשיו, כשצילי משועממת ואין לה מה לעשות, הוא כותב מכתב למערכת, כדי שצילי תמצא את זה, כדי שיהיה מי שיתקשר אליו ויגיד לו, זאת קלתי, זאת חמותי, אני קלתה. זה סיפור לא נורמלי. אז השמות חשובים, השמות חשובים מאוד. אבל בוא נמשיך, בוא נמשיך הלאה. כי יש עוד משהו כאן מעבר בעניין הזה. אנחנו קוראים את השמות בפרשה שלנו ובתורה, ואנחנו רואים שהתורה מספרת לנו על אותם אנשים, אבל מכנה אותם בשמות שונים. זה כבר מתחיל להיות מעניין. ראשונות אנחנו פוגשים את יוכבד ומרים, אמא של משה רבנו ואחותו של משה רבנו. והם בעצם גם המילדות של עם ישראל, שקרויות גם בשם שפרה ופועה, מסתבר. ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני פועה. שתי נשים מילדות עבריות, שפרה ופועה, שתי נשים עבריות, ורשי אומר שהן יוכבת ומרים. שפרה זו יוכבת, אמו של משה, ונקראת כאן בכינוי שפרה, על שם שהייתה משפרת את הוולד, מנקה ומייפה אותו אחר לידתו. פועה, רשי כותב, זו מרים, ביתה של יוכבת. ונקראה כאן בכינוי פועה, על שם שהייתה פועה, משמיעה קולות ומדברת והוגה לוולד כדי להרגיעו, כדרך הנשים שמפייסות את התינוק שבוכה תוך כדי השמעת קולות שונים. לא להאמין, יש להם שתי שמות. יוכבד ומרים מלמדות אותנו, כאילו מתחילות להוביל אותנו לאיזשהו מקום שהן באות ואומרות לנו, תשמעו, אנחנו מייצגות את המתאמין הנשי, כן, כאן אנחנו באות להראות לכם שבכל אישה תמונים המון כוחות והמון כישרונות והרבה אותיות והרבה שמות, ואת לא רק שם אחד, יש בך כל מיני. את יכולה להיות יוכבת, ואת יכולה להיות גם שפרה, ואת יכולה להיות מרים, ואת יכולה להיות גם פועה. אז אם את מסתכלת על עצמך עכשיו, את אומרת לעצמך, אז מה אני? אני אם ואני רעיה, ואני חברה, ואני מורה, ואני גננת, ואני מנהלת חשבונות, ואני חייכנית, ואני עצבנית, ואני עייפה, ואני ערנית, ואני בת ונכדה ואחות ובדודה וכלה וגיסה, ואולי גם חמות וסבתא, וכל אחת היא כל כך הרבה מרק שם אחד שיכול לתאר את התפקיד שלה בעולם, את המהות שלה בעולם. אז האם את מכירה את עצמך? אני חוזרת לשאלה הראשונה. כמה מילים את צריכה בשביל לתאר את עצמך? כמה מילים את צריכה בשביל לתאר מישהו אחר? האם את מודעת לכל השמות שלך? האם את מודעת לכל הכוחות שלך? האם את מודעת לכל הכישרונות שלך? לכל החלקים שלך? אז יש שמות ותכונות שאנחנו מכירות, אבל יש כאלה שלא, ורגע אני אשתף איתכם מסך. שנייה אחת. אשתף איתכם מסך. אוקיי, זה, תעשו לי כן אם שומעים אותי. שומעים אותי, אוקיי. זה מודל של כתוב ג'ו הרי וינדו. זה שני חוקרים פסיכולוגיים מהמאה הקודמת שעשו איזשהו מודל להבין על המבנה האישיותי שלנו כבני אדם. אז יש לנו כאן את המקום הזה שכתוב open area, כן? מה זה אומר? במקום הזה, known to self, אני יודעת, ו-known to others. כאילו במקום הזה נמצאים כל השמות שלי, שגם אני מכירה, וגם אחרים מכירים עליי. במקום הזה,
יש כאן בליינד ספוט, זה כמו באוטו שפעם לפני שהיו עושים כזה עוד מראה על המראה. במקום הזה זה known to others, אבל אני לא יודעת. זאת אומרת, יש דברים בי שאני לא רואה, אבל אחרים כן רואים. למה? כי בן אדם לא יכול לראות את עצמו, הוא לא יכול לראות את הפרצוף של עצמו. כדי לראות את הפרצוף של עצמו צריך מישהו שישקף לו. בגלל זה כל כך חשוב לנו אנשים אחרים בחיים שלנו. זאת אומרת, אני אולי לא מכירה את הדברים הזה, אבל לידי אינטראקציה עם אנשים אחרים, אני מגלה את הדברים, וזה עובר מפה לפה. ממקומות שלא ידעתי עליהם, עובר לאן שידעתי עליהם. ויש את המקום הזה, שפה רק אני יודעת, זה דברים מאוד אישיים שלי, אבל אנשים אחרים לא יודעים את זה עליי. אלה דברים אישיים שלי. אני יכולה לבחור להביא אותם לפה, אבל אני יכולה גם לבחור להשאיר אותם כאן. ויש עוד מקום אחד שהוא לא ידוע לא לי ולא לאנשים אחרים. אלה הדברים שכנראה פוטנציאל שעדיין תמון ועוד לא התגשם, עוד לא יצא החוצה. הם דברים שקיימים, הם מתנות שקיבלנו, אבל עדיין לא הייתה לנו את ההזדמנות לגלות אותם. לא לבד וגם לא על ידי אנשים אחרים שישקפו לנו אותם. אז זה, פה נמצאים כל השמות כולם. של כל אחד ואחד. אלה שידועים לי ולאחרים, אלה שידועים לי אבל לא ידועים לאחרים, אלה שידועים לאחרים אבל אני עדיין לא יודעת עד שלא ישתקף לי, ואלה שעוד לא גילינו, לא אחרים גילו ולא אני גיליתי עדיין. אז אנחנו נחזור לכאן. אז אנחנו צריכים לחשוב, אוקיי, אז יש לנו המון שמות, אבל בכל זאת יש לנו איזשהו שם אחד שמוביל אותנו. יש שם אחד שקוראים לנו בו. יש שם אחד, אח שלי, שהוא נולד, קראו לו חיים שמעון. אבל באיזשהו שלב הוא אמר, אני לא מוכן, אני לא מתאים לי השם הזה, אני לא רוצה את השם הזה, אני רוצה שיקראו לי חי. עכשיו אני, הייתי ילדה קטנה כשהוא החליט, ומכיוון שכולם קראו לו חיימקה, ואני כילדה קטנה לא הצלחתי להגיד חיימקה, קראתי לו חפקה. אבל זה היה השם שלו, חפקה. ויום אחד הוא בא ומודיע לי, מהיום תקראי לי חי. וחי זה לא חפקה, אי אפשר לקרוא לחי חפקה. זה לא, זה חפקה, זה לא נהיה חי, אי אפשר. זה קצר מדי החי הזה. אבל זה לא התאים לו, השם הזה לא התאים לו, הוא רצה שם אחר, הוא צריך היה שם אחר. דרך אגב, עד היום אני לא קוראת לו חי, התפשרנו על חיקי. אבל אני זה פשוט זה קצר לי מדי החי הזה, זה לא, אין את החיבה שהייתה שם קודם, נעלמה לי, פתאום זה נהיה מין כזה קופסה, לא התאים לי. בכל מקרה, אז לכל אחד יש את השם שהכי מדבר עליו, שבו הוא מעדיף שיקראו לו. רחל יכולה להיות רחלי, יכולה להיות חלי, רבקה יכולה להיות ריקי, רבקי, מה עוד יש? בקי, כאילו כל מיני, אותו שם, אבל כל אחת מוצאת לה את הדרך שבה היא מתקשרת וזה מתאים לה, מסתדר לה. ואז אנחנו רואים שנולד משה רבנו. עוד שמות, אנחנו מגיעים לעוד שמות. אבל אבא שלו ואמא שלו לא קראו לו משה רבנו. אבא שלו ואמא שלו קראו לו טוביה. זה היה השם של משה רבנו. שלושה חודשים הוא היה בבית מוצפן וקראו לו טוביה. על שם מה קראו לו טוביה? על שם האור שמילא את הבית שהוא נולד. כתוב בפסוק, ותהר האישה ותלד בן ותראה אותו כי טוב הוא ותצפינהו שלושה ירחים. ורשי כותב, כי טוב הוא כשנולד נתמלא כל הבית אורה. אנחנו יודעים שמבחינה רוחנית האורה הזאת שאנחנו מדברים עליה זה נשמה מאוד גבוהה שהגיעה מהעולמות העליונים, נשמה מאוד מיוחדת. זה נשמה של משה רבנו, שהיחידי שדיבר פנים אל פנים עם הקדוש ברוך הוא. עוד לא היה כזה, יש רק אחד כזה. במדרש והיקרא רבה כתוב, ותראה אותו כי טוב, כי טוביה הוא. הנה השם, שמגיע השם טוביה. במדרש שמות רבה כתוב לנו, ותראה אותו כי טוב הוא, תנא רבי מאיר אומר טוב שמו, כי הוא היה טוב, נתנו לו שם טוב. רבי ישעיה אומר טוביה שמו, הנה השם שלו. רבי יהודה אומר הגון לנביאות, הוא נולד כבר מוכן לנביאות.
אחרים אומרים שנולד כשהוא מהול כבר, ורבנן אמרי ורבותינו אמרו, בשעה שנולד משה נתמלא כל הבית כולו אורה, כמו שכתוב, ותראה אותו כי טוב הוא, וכתיב מאיפה זה מגיע, הטוב והאור, וירא אלוקים את האור כי טוב. אז התמלא הבית אורה, הנה האור הוא טוב, ולכן הנה השם שלו. אז יש לו שם, משה נולד וקוראים לו טוביה. כשמשה בורח ממצרים למדיין ופוגש את בנות יתרו ליד הבאר, הן נותנות לו שם אחר. הן לא קוראות לו לא טוביה ולא משה, הן קוראות לו איש מצרי. ותאמרנה, איש מצרי צילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו ויש כצצון. כשיתרו שואל אותם, איך הגעתם כל כך מהר? כאילו, מי ישקע לכם את הצון? איך זה יסתדר? איש מצרי. פתאום משה נהיה איש מצרי. אז מי אתה? איך קוראים לך בכלל? איש מצרי, משה, טוביה, תחליט. אז אנחנו יודעים שבסופו של דבר נדבק בו השם משה. ומי נתן לו את השם משה? את השם הזה נתנה לו בתיה, בת פרעו. וזה מעניין, כי הקדוש ברוך הוא בחר לקרוא לו בשם שנתנה לו בת פרעו. לא בשם שנתנו להורים שלו, אלא השם שנתנה לו בת פרעו. וכך כתוב במדרש ויקרא רבה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, חייך, מכל שמות שנקרא לך אינני קורא אותך אלא בשם שקראתך בתיה בת פרעו. כמו שכתוב, ותקרא שמו משה. ואז ויקרא אל משה בפרשה שלנו. משה הוא השם שהקדוש ברוך הוא בחר לקרוא לו. זאת אומרת שהמהות של עצם העניין של משה רבנו נמצא בשם דווקא של משה. בשם הזה אנחנו קוראים אותו, בשם הזה אנחנו זוכרים אותו מאז ועד עולם. אז מאיפה הגיע השם משה? ולמה השם משה יותר מתאים למשה מאשר השם טוביה? פשוטו של מקרא מבאר לנו על פי הרמב״ם ואומר לנו, משגדל הילד, משה, ונשלמו ימי יניקתו, כי הוא הרי הובא ליוחבת לאמא שלו להיות המיינקת שלו, כי הוא לא הסכים לנוק מהמיינקות המצריות, כי אמא מרים את מה שדובר מראש עם בת פרעו, והביאה אותו בחזרה, ומאז גידלה אותו בת פרעו, והוא היה לה כמו בן. וביותו ילד עברי בחרה לו את השם משה, שמשמעותו בלשון הקודש משה, מוציא מן המים. המשני ממים רבים, כתוב בתהילים, מהמילה למשות, להוציא החוצה מהמים. באומרה, הלא את הילד הזה משיתי ממי המאור, משכתי אותו, הוצאתי אותו ממי המאור. והמצרים היו יודעים מעט בלשון העברים שהיא שפת ארץ כנען הקרובה להם. זה ההסבר שמסביר לנו פשוטו של מקרא. הספורנו, רבי עובדיה ספורנו, פרשן יהודי איטלקי שחי ב-1500 באיטליה, מביא זווית ראייה נוספת והוא אומר, צריך היה לקרוא למשה משוי. אם אנחנו באמת רוצים לדבר בעברית תקנית, צריך היה לקרוא לו משוי, לא משה. כי אם היא משתה אותו מן המים, אז עכשיו הוא משוי, כן? הוא לא משה, משה זה זה שמוציא מהמים. היא הוציא אותו מהמים, אז כרגע הוא משוי, הוא לא משה. והוא כותב, ותקרא שמו משה, ממלאת ומשה אחרים מצרה. ותאמר, כי מן המים משיתי הוא. מה הוא אומר? אני קראתי לו משה, כי אני, בגלל שמשיתי אותו מהמים, הבנתי שהוא יהיה זה שימלט אחרים כשיגיע היום. אני אמנם משיתי אותו מהמים שהוא היה מוטל בהם, אבל אין לי ספק שהוא היה מוטל בתוך המים ואני משיתי אותו החוצה, מכיוון שזה המהות שלו וזה מה שהוא צריך לעשות כשהוא יהיה גדול. התפקיד שלו יהיה למשות אחרים מן המים, ולכן הוא לא משוי אלא משה. הוא נקרא על שם מה שהוא יעשה, הוא נקרא על שם הייעוד שלו, לא על שם מה שהוא, אלא על שם הייעוד שלו. הוא לא משוי,
אלא הוא משה. הוא זה משה בלשון הווה, לא ימשה מהמים אלא משה. זה יהיה, איך אומר, הפרזנט פרוגרסיב שלו. זה יהיה המהות שלו שתתקיים כל הזמן. הרבי נחמן מברסלב כותב, משה נקרא על שם כי מן המים משיתיו, ועל כן כל עסקו תמיד להוציא כל הנופלים ממים זידונים. זה התפקיד שלו, למשות אחרים מן המים הזידונים, להוציא אחרים מהצרה. הרב חנן פורט אומר, כותב, לעתים הדימוי העצמי של עם נוצר על ידי הדימוי שלו מן הגויים, ובעצם בעניין הזה משה, הדימוי של משה, עצם עצמיות שלו, הגיע לא מהעם שלו, אלא מבחוץ. מישהו אחר מבחוץ היה צריך לראות ולהגיד, זה המהות שלו. היא ראתה את המהות שלו. דווקא בת פרעו, דווקא בתיה, היא זאת שבעצם טבעה בנפש שלו, היא שם אותו בעצם על המסלול, אמרה לו, זה המסלול שלך. אני יודעת שזה המסלול שלך, כי משם הוצאתי אותך. אז אני יודעת שזה המסלול שלך. וככה היא גידלה אותו. זה מה שהיא טבעה בו, בתוך העצמיות שלו, בתוך העצם שלו. אמונה בכוחות שלו, שיש לך את הכוחות למשות אחרים מן המים. כי זה השם שבחרתי עבורך. היא ראתה אותו, ומה הולך להיות השליחות שלו בעולם, ולזה היא גידלה אותו, למקום הזה. והיא האמינה בזה עד כדי כך שהיא קראה לו בשם. קראה לו בשם שמעיד על הטבע האמיתי שלו, וקראה לו את זה בשפה של אמא שלו, לא בשפה שלה, משה. זה שיום אחד ימשה ויוציא עם שלם לחופשי. זה השם שלו. ולכן גם הקדוש ברוך הוא בחר לקרוא לו בשם הזה, כי זה באמת המהות האמיתית שלו, זה התפקיד שלו, זה הייעוד שלנו. השם העיקרי של האדם, זה מה שבאמת מעיד על התפקיד והייעוד שלו בחיים. האמונה שאנחנו שמים בילד, השם שאנחנו נותנים לו, מעניקה לו בעצם את היכולת להאמין בעצמו. אז אנחנו יודעים, כמו שכתבה זלדה מישקובסקי, בת דודתו של הרבי מלובביץ', היא כתבה, לכל איש יש שם שנתן לו ייעודו, שזה בדיוק זה. הייעוד שלו, זה מה שהוא יהיה. אומרים שכשנולד ילד, השם שלו ניתן בנבואה להורים. ההורים כאילו מסתכלים על כל מיני שמות ושום דבר לא מדבר אליהם, ופתאום יש איזה שם שמדבר לשניהם. למה? כי זה הייעוד של הילד. זה המסע שלו. זה השם, זה הכוח העיקרי, זאת האנרגיה העיקרית שתוביל את הבן אדם בחיים שלו. אז אנחנו רואים, ומתחילים לראות בתוך הפרשה שלנו, קצת לעומק הדברים, שבאמת בכל אחד ואחד יש כל מיני שמות. ובאמת, היריעה קצרה מלהכיל את כל השמות שיש בנו, כי אנחנו כל כך רב גוניים, ויש לנו כל כך הרבה צדדים, וכל כך הרבה עומקים, שכל כך הרבה שמות יכולים לתאר את הכל, אבל יש שם אחד שבו אנחנו מכנים את עצמנו, ושם הזה שאחרים משתמשים בו בדרך כלל כדי לקרוא לנו, וזה השם שבעצם מוביל אותנו, כי זה הכוח האמיתי שנמצא בתוכנו. אז אנחנו רואים שהשם שלנו יש לו לא רק ייעוד, אלא יש לו גם השפעה על הייעוד שלנו. זאת אומרת, בן אדם יכול לגדול לתוך השם שלו. בתיה ראתה מה הייעוד שלו וגידלה אותו לתוך השם שלו. אז אנחנו צריכים באמת לשים לב טוב טוב לשמות שבהם אנחנו מכנים אחד את השני. בעיקר את הילדים שלנו. כי אם אנחנו אומרים את הדברים, את השם, מספיק פעמים, אז אנחנו מתחילים להאמין בזה, בשמות האלה. אז תקראו לילדים בשמות טובים, ותקראו לבני הזוג שלכם בשמות טובים, ובעיקר תקראו לעצמכם בשמות טובים. אל תקראו לעצמכם בשמות רעים, אל תיתנו לעצמכם כינויים לא טובים, אל תקלקלו לעצמכם את המהות האמיתית של מי שאתם, כי השם זה הכוח. אבל יש גם שמות שנשמעים יפים, אבל הם לא כל כך יפים.
אל תקראו להם נסיכה שלי או מלך שלי, כי זה לא, זה לא טוב, זה לא בריא. למה זה לא בריא? כי תחשבו מה קורה כשנסיכה ומלך מתחתנים. כל אחד מהם מחכה שהשני ישרת אותו, כי הם רגילים שמשרתים אותם. כל אחד מהם מחכה שהשני יקפוץ דום לכל גחמה שלהם, כי הם רגילים שזה מה שנעשה כל החיים בשביל הנסיכים והנסיכות והמלכים והמלכות. אז אין באמת מצב שבאמת הם יהיו נשואים, כי אף אחד מהם לא מסוגל לשאת אף אחד אחר. הם לא מסוגלים לשאת אף אחד. נישואים המהות שלהם זה אני נושא אותך ואת נושאת אותי, אז אנחנו נשואים. אנחנו נישאים ונושאים אחד את השני. אז אם אני לא מסוגל ואני לא מסוגלת לשאת אף אחד ובקושי את עצמי, איך אני אהיה נשואה? איך אני? זה מערכת יחסים מראש על הפנים. אי אפשר לשאת שום דבר. לא לגדל נסיכים ונסיכות, לא לקרוא להם בשמות האלה, זה לא נכון. יש להם שם, תקראו להם בשם. רוצים להוסיף לזה בסוף י' בשביל לעשות מזה שם חיבה, תוסיפו. אבל אל תקראו אל תוסיפו להם, אל תקראו להם נסיכים ונסיכות. זה מחליש וזה יביא אותם למקומות לא טובים. השמות חשובים, חשוב איך אנחנו קוראים אחד לשני. אבל החלק התמוע ביותר בפרשה מבחינת השמות מגיע בשיחה שבין משה והקדוש ברוך הוא ליד הסנה הבוער. בפרשת שמות יש לנו גם עניין עם השמות של הקדוש ברוך הוא. אפילו עם זה יש לנו עניין, עם השמות האלה. וירא השם כי שר לראות, זה ליד הסנה, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה ויאמר, משה, משה, ויאמר, הנני. זה רגע מכונן, זה רגע מרגש, תחשבו, זהו, פה מתחילה הגאולה. הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו, זה ממש, כן, עכשיו זה מתחיל, הנה, מתחילה לצאת הגאולה. הקדוש ברוך הוא מציג את עצמו בפני משה, ויאמר, אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ואסתר משה את פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. ילקוט שמעוני מרחיב לנו טיפה את התמונה, וכותב, ויאמר, אנוכי אלוקי אביך, נגלה עליו בקולו של אמרם אביו, כדי שלא יתיירא. מה הוא אומר? הוא אומר שהוא קרא לו בפעם הראשונה אל הסנה, ויאמר משה משה, הוא קרא לו בשם, בקול שנשמע כמו הקול של אבא שלו אמרם, כדי שמשה לא ייבהל. פתאום נשמע את הקול של הקדוש ברוך הוא, הרי בני ישראל פרחה נשמתם בעשרת הדיברות כששמעו את הקול של הקדוש ברוך הוא. ואז הוא אומר, באותה שעה שמח משה ואמר אמרם אבי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא לא לא, אתה אמרת שאני אביך אבל אני לא, אינני אלא אלוקי אביך. זה מה שהוא אמר לו, אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. זאת אומרת שתבין, אני אומנם מדבר אליך בקול של אבא שלך, אבל זה לא אבא שלך כאן בתוך הסנה הבוער. וכאן מגיע החלק התמוה. הקדוש ברוך הוא הרגע אמר למשה רבנו מי הוא. הרגע, קראנו את זה, שחור על גבי לבן. אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. משה כאילו מתעלם מכל זה ומשיב לו בשאלה. הוא אומר לו, ויאמר משה אל האלוקים, הנה אנוכי בעל בני ישראל ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם ואמרו לי, מה שמו? ומה אומר להם? כאילו סליחה, לא הרגע אמרו לך איך קוראים לי? מה השאלה הזאת? מאיפה מגיעה השאלה הזאת? מה אתה שואל אותו איך קוראים לו? הרגע הוא אמר לך, אני, אנוכי, אלוקי, אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. כאילו, מה, אתה לא מכיר אותי? אתה לא יודע מי אני? הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובסקי כותב, הנה לכאורה, אין הבנה לדברים אלה כפשוטם, הרי אומר לו מפורשות מי הוא השולח אותו. ומה יש לו חס וחלילה להסתפק? למה יש לו פה ספק? הרי אלוקי אבותיכם הוא האחד והמיוחד, התברך שמו. מה זאת אומרת מה שמו? ובכלל תמוע, מה זאת אומרת? מה משנה להם בכלל באיזה שם זה הוא נקרא? כאילו מה זאת אומרת? הם ישאלו אותי מה שמו, מה אכפת להם איך קוראים לו? מישהו בא להציל אתכם, אכפת לכם איך קוראים לו? אתם טובעים עכשיו בנהר ובישהו מגיע אליכם עם גלגל הצלה, רגע סליחה, קודם תגיד לי איך קוראים לך? לא, תוציא אותי מהמים. מה אכפת להם איך קוראים לו?
זה שואל הנתיבות שלום. ויותר תמור הוא אומר שמשה רבנו שואל, מה אתה שואל? אתה יודע איך קוראים לו, למה אתה שואל? הוא מעלה כאן שלוש שאלות שהן תמוהות בעיניו. קדוש ברוך הוא יש רק אחד, הרי הוא יודע את זה. בשמה, למה הוא שואל בכלל? זה דבר ראשון, מה לא ברור? דבר שני, מה עכשיו מעסיק אתכם הקטע של השמות? אתם בתחתית של התחתית של הבור, מה אכפת לכם מי בא להוציא אתכם מהבור? ודבר שלישי, למה משה בכלל שואל? הרגע הקדוש ברוך הוא הציג את עצמו, מה אתה שואל, איך קוראים לו? וזה מעניין, כי הרבי מלובביץ' מתייחס בדיוק לאותם שאלות, זאת אומרת, יש אחידות כאן בעניין, אין חילוקי דעות. הוא אומר, מה הייתה בדיוק שאלת משה ואמרו לי מה שמו? וכי בני ישראל לא יודעים מה שמו של הקדוש ברוך הוא? הרי משה רבנו בעצמו אומר לקדוש ברוך הוא, ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם. הרי משה בעצמו אומר, כי בני ישראל יודעים ומאמינים עוד מאבותיהם במציאות של הקדוש ברוך הוא, ולכן הם מן הסתם הרי כבר מתפללים אליו וצועקים אליו, אנחנו יודעים, גם זה כתוב בפרשה, בשם ובתואר מסוים. אז אם זה ברור למשה, אז למה ברור לו גם שהם ישאלו איך קוראים לו? מה, ברור שיש כאן עניין מעבר לזה שאנחנו צריכים לבדוק ולברר. אז פרנו, הזכרנו אותו מקודם, הפרשן מאיטליה, אומר, השם של האדם מורה על האופי הפנימי שמיוחד לו, שגורם לו להתנהג בצורה מסוימת. ולכן בני ישראל ישאלו מה שמו של השם, כלומר, הם בעצם שואלים באיזה תכונה, באיזה מידה הקדוש ברוך הוא שולח אותך לגאול אותנו. זאת אומרת, באיזה אופן הוא מגיע. כי אם השם מעיד על, על העצם עצמיות של, ה, של, ה, של הבן אדם או של, ה, של, ה, של הקדוש ברוך הוא, על המהות שלו, אנחנו רוצים לדעת באיזה אופן הוא מגיע כרגע להציל אותנו. כי אנחנו צריכים לדעת איך להתייחס. זה הספורנו אומר. הרמב"ן כותב, משה לא התכוון שבני ישראל יפקפקו במציאות הקדוש ברוך הוא, אלא הוא חשש שבני ישראל ישאלו באיזה שם הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. בעצם על אותו עיקרון הוא מדבר, באיזה מהות הוא הולך להגיע, באיזה מידה הוא הולך להגיע, באיזה אופן בדיוק תתרחש הגאולה. האם זה יהיה באמצעות השמות שאנחנו יודעים מאבות אבותינו שקראו לו אל ושדאי, השמות שבהם הוא התגלה לאבות בתחילה בפרשת וערה? האם בשמות האלה שזה ניסים שמולבשים בתוך הטבע, או שזה יהיה בשם אדוני, השם שקשור עם הרחמים של הקדוש ברוך הוא? ואז אנחנו יודעים שהולכים להתרחש ניסים גלויים שיבטלו לחלוטין את הטבע. אבל עדיין זה לא ברור, התשובות האלה שאנחנו מקבלים מהפרשנים לא מסביעות את רצוננו. ושניהם, שני הענקים האלה, גם האדמור מסלונים וגם האדמור מחבד, נתיבות שלום ורבי מלובבית, שניהם עונים באותו אופן ואומרים שההסברים האלה לא מניחים את הדעת. למה? כי הרי בני ישראל מחכים בקוצר רוח לגאולה. מה אכפת להם באיזה אופן הגאולה תתבצע? מה אכפת להם אם זה יגיע בניסים שמולבשים בטבע, או ניסים שלא מולבשים בטבע? מה אכפת להם באיזה אופן זה מגיע? מה אכפת להם אם זה יהיה באוויר, ביבשה או בים? אם זה יהיה באווירון או בעל מרבד קסמים? אל מי זה מעניין בכלל? העיקר שתגיע כבר הגאולה. בנוסף, עוד לפני שמשה בכלל הולך להודיע לבני ישראל שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו, והגאולה בדרך, איך הוא כבר יודע שהם ישאלו אותו ואמרו לי מה שמו? איך הוא יודע? אז ברור שזה מעבר להתעניינות גרדה. יש כאן דברים בגו, בעניין השמות פה. אנחנו רואים דבר מופלא. הקדוש ברוך הוא קורא לו, ומשה רבנו מיד נכנס לתפקיד. הוא לא צריך השתלמות, והוא לא צריך הכנה, והוא לא צריך חפיפה. הוא ישר בתפקיד. מה התפקיד? הוא המושיע של בני ישראל, הוא מיד מתחיל לתפקד כמושיע. מה הוא אומר? הוא אומר, תשמע, העם הזה סובל, קשות. שמענו על זה, היה כתוב לנו, ויהי בהם הם ההם ויגדל משה וייצא אל אחיו ויר בסבלותם. הוא יודע כמה עם ישראל סובל, הוא נמצא שם, הוא ראה, הוא יודע. ברור לו, מכיוון שגם אצלו התעוררה אותה שאלה שהוא יודע שתתעורר גם
במוחותם של אחיו של בני ישראל. ומה השאלה? הרי זה לא יכול להיות שזה אלוקי אבינו, אבותינו, שמרחם עלינו ורוצה להוציא אותנו ממצרים. כי אם זה אכן אלוקי אבותינו שמרחם עלינו ורוצה להוציא אותנו ממצרים, אז איפה הוא היה עד עכשיו? אם אתה כזה רחמן, אז איפה היית עד עכשיו? ואיך אתה יכול לבוא ולהגיד שהוא אוהב אותנו ומרחם עלינו, כי אם הוא אוהב אותנו ומרחם עלינו, אז איפה היה כל השנים האלה של העבודת פרך? ואיפה הוא היה את כל השנים האלה שפרו הרג את כל התינוקות, זרק אותם ליאור? ואיפה הוא היה את כל השנים האלה שהוא היה שוחט תינוקות יהודים? אם זה אכן אלוקי אבותינו, אז איך הוא נותן לכל הדברים האלה לקרות? משה בעצם מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי תשובה שתספק אותם, תן לי תשובה שתספק אותי, תן לי תשובה שתנחם אותם, תן לי תשובה שתנחם אותי. הוא מיד בתפקיד, הוא כבר נכנס למשות, להוציא, הוא הולך להוציא אותם מהצער, הוא הולך למשות אותם מהמים הזדונים, הוא הולך לעזור להם, הוא חייב לבוא עם תשובה שתספק אותם, וכדי שתהיה לו תשובה שתספק אותם, היא חייבת לספק אותו קודם כל. והקדוש ברוך הוא נותן לו. והוא אומר לו, ויאמר אלוקים אל משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם, ויאמר עוד אלוקים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב שלחני אליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. ואנחנו נסביר. הקדוש ברוך הוא, קודם כל הוא אומר לו, מה פתאום? לא התעלמתי, חס וחלילה, אני לא אדיש לסבל שלהם, וזה לא נכון שלא הייתי שם, וזה לא נכון שאני רחמן, שאני לא רחמן. העובדה שיש גלות, והעובדה שיש קשיים וצרות, לא אומרת שאני מתעלם מהעם שלי, ולא אומרת שאני מתעלם מהסבל שלהם, להפך, אני נמצא איתם, ביחד איתם, בתוך הסבל שלהם. אהיה אשר אהיה. מפרש רש"י, אהיה אימם בצרה הזו, אשר אהיה אימם בשעבוד של שאר המלכויות. הוא אומר, אדרבה, אני איתם בצרות כל הזמן. כאבתי את הכאב שלהם, אני איתם בצרה הזאת, ואני איתם גם בצרות שבאות לעתיד לבוא. כי יש לנו עוד שתי גלויות מחכות לנו. אבל הוא אומר לו, אבל זה באמת לא משנה באיזה שם אני מגיע. כי בכל שם שאני איתו מגיע, אני תמיד מגיע ברחמים. אני תמיד עם עם ישראל, אני תמיד אהיה איתכם. אהיה אשר אהיה, אני תמיד אהיה איתכם. אבל אתה, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אל תגיד להם אהיה אשר אהיה. לא צריך מעכשיו להוסיף להם על הסבל ולספר להם שמחכות עוד שתי גלויות, יותר, ואחת יותר קשה. אלא פשוט תגיד להם אהיה. אני איתכם לאורך כל הדרך. סיפור, רגע בסוגריים סיפור, כולכם בוודאי מכירות את הסיפור ובכל זאת אני אספר. לילה אחד חלם אדם חלום, הוא חלם שהוא הולך על שפת הים, מטייל עם אלוקיו, מולו בשמיים הבזיקו תמונות מתוך חייו, בכל תמונה שהבזיקה בשמיים הבחין בשתי זוגות רגליים שהיו בחול, זוג אחד שלו וזוג אחד של אלוקיו. הביט האדם לאחור על העקבות בחול, הוא הבחין כי פעמים רבות יש רק זוג אחד של פסיעות לאורך הדרך. הוא גם הבחין כי דווקא בתמונות האומללות והעצובות של חייו נשנה הדבר. פנה האדם לאלוקיו ושאל, אלוקים, אתה אמרת לי שכאשר החליט ללכת אחריך, תלך איתי לאורך כל הדרך. הנה ההיה הזה. אבל הבחנתי כי בתקופות הקשות של חיי יש רק עקבות של זוג רגליים אחד. אני לא מבין. למה דווקא בתקופות הכי קשות של החיים שלי צעדתי לבד? אני לא מבין למה דווקא בזמנים שנזקקתי לך הכי הרבה עזבת אותי. ענה לו האלוקים, בני, אוהב אני אותך ולעולם לא אעזבך. באותן תקופות שבהן כה רב היה סבלך, כשאתה רואה זוג אחד של עקבות, לא היו אלה עקבותיך, אלה היו עקבותיי שלי כשנשאתי אותך על כפיי. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אהיה, אני כל הזמן שם, גם כשנדמה לכם שאני איננו. וממשיך הפסוק ואומר, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. השם
שם הוויה שאנחנו לא אומרים אותו, השם שאסור לנו להוגות אותו, זה השם שמייצג את מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא. עם השם הזה אומר הקדוש ברוך הוא, אני הייתי איתכם ואני אהיה איתכם לאורך כל הגלויות, זאת ואלה שיבואו. ועם השם הזה אני תמיד נמצא איתכם. לעולם, זה שמי לעולם. העולם כתוב בלי האות וו, כתוב עין למד מם. כדי שתבינו שהשם הוויה, מידת הרחמים, היא מידה נעלמת בעולם הזה. היא העלומה בעולם הזה, היא איננה בעולם, לא רואים אותה, היא בחוץ. מידת הרחמים שלי אמנם נמצאת איתכם בגלות, אבל היא מוסתרת. היא בהיעלם בעולם. זה הסיבה שמצבים כל כך קשים של גלות יכולים להתרחש. אבל אז אם מידת הרחמים של השם נעלמת, כאילו עלומה, נעלמת, לא רואים אותה, אז מה זה שווה לנו אם אנחנו לא רואים אותה? אם מבחינה מעשית זה לא מסתדר שאנחנו מרגישים את זה, אז מה זה שווה שהקדוש ברוך הוא אומר אמו אנוכי בצרה? יקראני ועיניו אמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואחבדהו. אם אנחנו לא מרגישים את זה, אז מה זה שווה? מה זה שווה? והתשובה נמצאת בתוך הפסוק עצמו. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. ורש"י מסביר, וזה זכרי לימדו האח נקרא. נסביר, הרבי מלובביץ' מסביר, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לימד את משה איך לבטא את שם ההוויה שאסור לנו לבטא כי הוא נעלם, ולא לבטא אותו כפי שהוא נכתב, אלא לומר במקום זאת, אני עכשיו אגיד את זה, אדוני. אסור לנו להגיד את שם ההוויה כפי שהוא כתוב, אבל מותרנו להגיד את השם אדוני. במילים אחרות אומר לנו הרבי מלובביץ', בתוך השם אדוני, זה לא שם אחר של הקדוש ברוך הוא, זה לא שם נוסף של הקדוש ברוך הוא, זה גם לא הנהגה אחרת של הקדוש ברוך הוא. זה בעצם אותו שם, רק בדרך קריאה וגילוי שונה. זאת אומרת, זה ההיעלם בעצם. זה לא שמידת הרחמים איננה, אלא זה שהיא מתגלה ונקראת בצורה קצת אחרת, לכן גם קשה לראות את זה. וזה מלמד אותנו שגם בגלות, כשנדמה לנו שהמידה הזאת נעלמת, שההנהגה הזאת איננה, בכל זאת היא קיימת ופועלת כל הזמן. הוא אומר, פעולת הרחמנות היא אמנם בהיעלם, זה שמי לעולם בלי וב, אבל, וזה זכרי, בהתגלות של הקדוש ברוך הוא בפועל, הוא נראה במידת הדין, אדוני מלשון דין, אבל זה לא באמת. זה פשוט ההיעלם של שם ההוויה שאסור לנו להגיד. אני עוד פעם עושה לכם שיתוף מסך. התנצלתי מראש מההתחלה. זה באמת למיטיבי לכת, אבל איפה זה עכשיו נעלם לי? שנייה רגע. רגע. אוקיי, הנה. אוקיי. שנייה, כבר משתפת. לא, אני לא רואה את זה. הנה זה, אוקיי. הנה. לא ליבל, אני אסביר. זה עכשיו הפסוק שקראתי, שקראנו ביחד. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. זה הפסוק שקראנו. עכשיו תסתכלו מה הולך פה. זה שמי בגימטריה, שין זה 300, מם זה 40 ויוד זה 10. ביחד זה 350. שתי האותיות הראשונות של שם הוויה, יוד והי, 10 ו-5, ביחד זה 15. 350 ועוד 15, כמה זה? 365 זה שסה. שסה מה? מצוות לא תעשה. זאת אומרת שהחלק הזה של השם מופיע בשלילה. מופיע בצורה מופשטת, וזה סוד היסורים שבעולם. אנחנו עוברים לצד השני, וזה זכרי לדור ודור. זין 7, חף 20, ריש 200, יוד 10, ביחד 237. שתי האותיות האחרונות של שם הוויה, ו' ו-ה', 6 ו-5, זה 11. כמה זה ביחד? 237 ועוד 11? רמח.
248 מצוות עשה. זה לחיוב, אלה הכלים, וזאת ההנהגה של החסדים הגלויים. ראיתם את זה פעם? אמרתי לכם, זה לשיעורים מתקדמים היום. אז הקדוש ברוך הוא מתגלה לנו באופן שעדיין לא הכרנו. וזה אחד הפסוקים הכי מרגשים לדעתי בפרשה בכלל, כי זה ראשוני, זה ההיכרות הראשונה שלנו של משה עם הקדוש ברוך הוא, והוא מגיע פתאום ככה בהבזק, כן? ומגיע הקץ ליסורים. כשהקדוש ברוך הוא נגלה אל משה, הוא אומר לו, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו. לא התעלמתי אף פעם. זה לא שלא הייתי. עם ישראל צועק אל הקדוש ברוך הוא שיציל אותו. עם ישראל רוצה את הקדוש ברוך הוא שיציל אותו. הוא רוצה אותו קרוב קרוב. הוא רוצה אותו כבר שיוציא, תוציא אותנו מהצרה הזאת, מהמקום הלוחץ הזה, מהמיצרים האלה, מהמצרים הזה, מהמדבר הרוחני הזה, תשקה אותנו מים חיים. אנחנו צמאים אליך, צמאים לקדוש ברוך הוא. והנה הוא בא. עכשיו אני יכול לבוא, עכשיו הגיע הזמן גאולתכם. עכשיו כשנגמרו שנות הגלות, עכשיו הגיע הזמן. ומה איתנו? מתי תיגמר הגלות שלנו? גם אנחנו צמאים מאוד, אפרופו. צמאים לגאולה, מחכים כבר 2,000 שנה, מחכים שיבוא ויגאל אותנו מהקורונה הזאת, ומהבידוד, ומהחולי, ומהמוות, ושייתן לילדים שלנו לחזור להיות ילדים, וייתן לסבים וסבתות לחזור להיות סבים וסבתות, ושיוכלו ליהנות מזה שהם זכו לראות בנים לבנים שלהם. הם לא נהנים מזה אפילו, כאילו, תחזיר לנו את זה. ההורים, תחזיר את ההורים לתפקיד של ההורים, הם על תקן גננות, מטפלות ומורות, כאילו, תחזיר לנו בחזרה את החיים שלנו, תגאל אותנו מהדבר הזה, שיאפשר לנו כבר להתראות פנים אל פנים, לשבת ביחד בחדר אחד מסביב לשולחן. וזה גם השיר שבחרתי לנו להיום. אתם יודעים, אנחנו כל שיעור מסיימות עם שיר. השיר שבחרתי נקרא צמאה. צמאה לך נפשי, כמה לך בשרי, בארץ צייה ועייף בלי מים. כן בקודש חזיתיך לראות עוזיך וכבודיך. לפני כמה ימים, שבועיים, משהו כזה, היה כנס שנקרא צמאה. כנס לכבוד י"ט בכסלב, שזה היה ערב חסידות. סיוון רב מאיר עם 4 זמרות מדהימות, יפוש בחן, רוחמה בן יוסף, דינדין אביב ויובל דיין. זה ארוך מאוד, אנחנו נשמע רק את השיר הזה, אבל לפני שאנחנו נשמע את השיר, אנחנו הקדשנו את השיעור הזה לעילוי נשמת יצחק בן עובדיה הכהן, תן נשמתו צורה בצרור החיים, ולהבדיל, לאלף אלפי הבדלות, בשם כל ישראל, שהוא מוקדש גם לזכות המצפים לזרע בר קיימה, חיים בן פייגה צביה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן דבורה, מוריה חיה בצגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולזכות המצפים לזיווג גוד בר קיימה משורש נשמתם, הדס בת אגר, חיה אליזה בת מזלית, ישראל בן חיה, רבקה בת חיה, דנדן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר, ולהחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה גוף ונפש של אמיליה בת אסתר, ורד בת תקווה, ברישת בן סורל, רסקה בת גיטל, שאלה שולה בת זינת ופזית בת נעמי, בתור שאר חולי עמו ישראל. ואנחנו נעבור לחלק התרבותי של הערב, לשיר. עכשיו אני צריכה למצוא את המסך שנייה אחת. אומנותי, לא תרבותי. אוקיי, אומנותי. החלק האומנותי של הערב. רגע. רק בואו אני אעשה שהווליום יהיה עד הסוף, שתשמעו. נעשה ככה שגם תראו. והנה זה.